היי לכולם, אני עומרי, והיום אני רוצה לדבר איתכם על כמה סוכר מותר לצרוך בדיאטה הקיטוגנית. אבל לפני שאני מתחיל לדבר על הנושא הזה, כמה סוכר מותר, אני רוצה רק להזכיר לכם להירשם לערוץ כדי לקבל את ההתראות ולקבל עוד ועוד ועוד מידע על הדיאטה הקיטוגנית, ולבוא לפייסבוק, להצטרף למשפחה, וכמובן אני משתף שם המון המון טיפים והמון המון מידע. ואם אתם אוהבים את הסרטונים שלי אז תעשו לייק. אז לגבי הנושא של היום, כמה סוכר מותר לצרוך בדיאטה הקיטוגנית, התשובה היא מאוד מאוד קצרה, אפס. אנחנו בדיאטה הקיטוגנית נגמלים מסוכר, אין סוכר בדיאטה הקיטוגנית, אין פחמימות בדיאטה הקיטוגנית. אנחנו מתבססים על 80% סוכר, 15% חלבון ו5% פחמימות שבאות אך ורק מירקות, כמו ברוקולי או כמו כרובית. אם אתם יכולים לאכול את זה חי, אתם יכולים לאכול את זה מטוגן, זה up to you, זה לשיקולכם מה שנקרא. אז לגבי סוכר, לא שותים, לא אוכלים דברים מתוקים. כמובן שיש הרבה פתרונות בדיאטה הקיטוגנית, לא אומרים לכם לסבול. אני לדוגמה מכין לעצמי מה שנקרא fat bomb או שוקולד קיטו, שבאמת אני מכין את זה עם אבקת קקאו ועם המתיק שאני שם ועם בוטנים ועם חמאת בוטנים ועם חמאה ועם שמן קוקוס, וזה יוצא ממש ממש טעים, ממש ממש טעים. אני מכין כמות, שם בפריזר, ויש לי לשבועיים הבאים המון המון קינוחים בריאים מלאי שומן, ואני לא צריך לדאוג מסוכר. אז כמובן לא סוכר, לא אלכוהול ולא פחמימות, כי כל הדברים האלה בגוף נהפכים לגלוקוז, ואנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה של שריפת גלוקוז. אנחנו רוצים להיכנס לקיטוזיס, לשריפת שומן. מי שמתחיל לחשב את הדיאטה הקיטוגנית, זה ייקח לו בערך שבועיים שלושה להיכנס למצב הזה, אבל מ-day one, מהיום הראשון, אתם כבר תתחילו לראות תוצאות, אתם כבר תתחילו להרגיש את התוצאות, ותתחילו להרגיש שאתם חיים בגוף בריא. אל תשכחו, המטרה של הדיאטה הקיטוגנית זה לחיות בגוף בריא, ואז להוריד במשקל. לא לעשות דיאטה בשביל להוריד במשקל, ואז אתם אחר כך מעלים כפול, מסיימים את הדיאטה עם כפול משקל. אז זה לא המטרה פה, אז אל תשכחו, סוכר זה לא בריא, יש תחליפים, ואם אתם תבואו לפייסבוק אתם תראו על מה אני מדבר. ואם אתם אוהבים את הסרטונים שלי תעשו לייק, ואני שם לינק למטה לאיזה מסמך שכתבתי, 4 או 5 עמודים בשבילכם, הכל כמובן בחינם. אתם יכולים לקרוא על התהליך שעברתי עד עכשיו, שזה בעצם 4 חודשים בתוך הדיאטה הקיטוגנית, שהורדתי 22 קילו. אז אני חושב שיש לכם הרבה מה ללמוד ממני, ואני יכול להביא לכם הרבה טיפים על מה נכון לעשות, מה לא כדאי לעשות. אז כמו שאמרתי, זהו להיום, נתראה בסרטון הבא.